ואני אשכרה לא ידעתי לשחק גולות. סבתא שלי אספה 150 גולות בצנצנת, הביאה לי אותה מתנה, שלחה אותי לרחוב. רגע, מאיפה היא אספה את הגולות? היא הלכה לשכונה. דווקא בשכונה. ילדים בשכונה מתחבאים לסבתא. אחי, היא שלחה אותי עם איזה 200 גולות. עכשיו אני משחק שם, אני לא יודע חוקי המשחק. איזה ילד אחד משפיל אותי. היה לי צנצנת, חזרתי עם צנצנת ריקה ודמעות. אני חוזר לבית, אבא שלי מסתכל עליי, אומר לי, תגיד, איפה כל הגולות שיצאת איתם? לא ידעתי מה להגיד לו, אז לשנתי על הבחור, הבחור הזה דפק לי מכות ולקח לי את הגולות. זה מה שאמרת? אתה לא יודע להפסיד בכבוד. לא, אני לא יודע להפסיד בכבוד, זה 250 גולות, אדיר. איזה כבוד יש בלהפסיד 250 גולות. זה בעיה של כל ההון שלך, מה זאת אומרת? מה שמצחיק, שהבחור הזה שהוא שכן שלי, יום למחרת אני יוצא לשכונה, הוא בא אליי, דוחף לי סטירה לפנים, אומר לי פעם אחרונה שאתה משקר לאבא שלך, ואם לא, אני באמת יבוא ויזיין אותך מכות. אחי, בסוף גם הפסדתי את הגולות, וגם אכלתי מכות. הייתי צריך לקחת טיפים מסבתא שלי, לך נצח בגולות, נראה לי שהיא מבינה בתחום.